שלום, כאן ליה ומרק. מרק, תגיד שלום. שלום. היום אני אראה לכם איך, פשוט לא מיינקראפט היום, סתם נראה לכם איך, נגיד שמים מפות למיינקראפט. או ששומעים בזה שירים. אני לא יודע את זה, אתה יודע, אני לא יודע. טוב, אז מרק התחיל להיות צ'יטר, שמעתם את זה? צ'יטים. גם אם היו מבקשים ממני לשים צ'יטים והיו משלמים לי על זה, לא הייתי שם. כי זה חרא. להיות צ'יטר זה באמת חרא. זה מה שאני חושב. גם לפעמים במצב, נגיד אני עושה עם גיי מוד, כאילו עם הפקודות גיי מוד בשרת ביתי שאני פתחתי, אז בעולם שאני פתחתי, אז אני כמעט ולא שם גיי מוד, כי זה נקרא צ'יטים. אז טוב, בואו נתחיל. לשים מפות למיינקראפט אתם צריכים אתר של מיינקראפט. ביחד עם זה נשמע שירים. לא עכשיו, מרק. הנה, אתר לא עכשיו, מרק, כי אני צריך להראות להם. טוב, אז עושים פשוט חלון חדש. רואים את זה? אתם רואים טוב? אתם רואים את זה? רואים? יופי. לא אשגע אתכם כמו שאני משגע בסרטונים עם חבר שלי. עכשיו נעבור אליי ואני אראה לך מפה שלמה של ביקיני באותו. הם יודעים, נראה לי. טוב, אז קודם כל רושמים מפות למיינקראפט להורדה. תלוי איזה מיינקראפט. לא תלוי, כאילו, האתר הזה שאני מכיר, דיברתי עם מנהל האתר, וכאילו, הוא ישראלי, לא אנגלי, וכאילו, הוא אמר שזה, כל המפות פה, הם לכל המיינקראפט, כאילו, זה למיינקראפט 1.6.2, זה וגם ל5.2. אני אומר לכם, כדאי שתראו, זה מפות מאוד מעניינות ויפות. הנה, כמו מרק הוריד לא מפה, מפה של ביקיני באוטום, אני הורדתי לו, אבל הוא עכשיו יודע להוריד לבד. אני לא. אז אני אלמד אותך, מתי שאני אבוא לך. לא היום. מה זה משנה? גם קצת נוסעים לחופשה בהוואי. למה אתה אומר להם? טוב, הנה נגיד קול סיטי. רואים? את המפה הזאת גם הורדתי לו, אבל לא יודע אם הוא מחק או לא. לא מחקתי, עדיין אצלי ואני די משחקת. זה אתם בטח טועים מה המפה הזאת. זה לא מפה זו, אם אין לכם סקין זה אומר כאילו, זה מביא לכם מפה יפה כזאת, וזה מביא לכם סקין של נינג'ה. אז גוגל, אני לא יודע מה זה, לא הורדתי. אוקיי, זה מפת הרפתקאות, אוהב אותה, גדולה ויפה. תיזהרו לא ליפול פה, כי זה קשה. ושמים מפות, נגיד הורדתי מפה, אני לא מוריד כי אין לי כוח. רגע, אתם יודעים מה? אני אוריד מפה בשבילכם. נוריד. טוב, לא כדאי שתגיד אין לי כוח, כי זה לא מכבד את הצופים. מה זה קשה? טוב, ניקח נגיד את המפה הזאת בשבילכם. הנה, הוריד, זה גם הוריד מיד, זה לא נכנס לשום אתר. חוץ מזה, לפעמים זה נכנס לאיזשהו אתר. אוקיי, אתם רואים את זה? בינתיים שזה טועה, נכנסים לפה. סליחה, מצטער, מתקשרים אליי. שונא זה. אוקיי. לא, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל לוחצים על התחל ורושמים אחוז. אתם בטח את זה יודעים. אחוז דאטה אחוז. רושמים אנטר. די כבר להתקשר אליי. זה הרי לכם את כל זה. נקודה מיינקראפט זה הראשון. טוב רגע, שנייה חכו. משגעים אותי. יופקה. הנה, ככה. נכנסים לנקודה מיינקראפט. ככה. אחרי זה נכנסים לסאבס. ושמים, אם אתם רוצים, אתם יכולים גם להיכנס לזה. ואז לקחת את התיקייה הזאת. אוקיי, ככה עושים. בגלל זה המפות האלה לא עבדו לי. ושנייה נמחוק את זה. שמים פה פשוט את התיקייה שבתוך זה של הזיפ. יוצאים. הנה ככה, זיפ.
ונכנסים למיינקראפט. במיינקראפט עושים ככה? לא. ככה, והנה המפה. מפה שלנו, I love you די מפה. ונכנסים למפה הזאת, חברים וחברות, וחברים וחברות, והומואים והומיות, סתם. אוקיי, אתם חברים שלי, רק שלי. לא הם שלי, שלי. ימקות, סתם. אוקיי. לוגין אל דאונלנד וורלד. זה מפה גדולה. אוי, זה מפה גדולה. I love you די מפה. I love you די מפה. I love you די מפה. ראיתם אותי? יופי. ראיתם? לא. ראיתם? לא. ראיתם? סתם. רואים, אני משגע אנשים. מרק ב4, אני בא אליך כדי שנטוס להוואי. עם המשפחה שלי. והמשפחה שלו. והמשפחה שלנו. נו, כבר הם מתארגנים שעתיים. אני כבר התארגנתי מהבוקר. וואו, מהבוקר. התארגנתי מאתמול בלילה, אנחנו נלחם להיות שם חודש שלם עד תחילת. הנה, נכנס לי למפה. מפה, מה זה הביא לי? קוקוסים, הכל, איזה כיף. מפות בשביל, בנות בשבילך, לא בשבילי. אוי מלא! וואי, תראו אותי. אוקיי, אני לא מבין כל כך עכשיו במפה הזאת. אוקיי, וואי, יש לי בית מרובוט. גדול. אוקיי, בית מרובוט. זה גדול. אוקיי, תודה שצפיתם. ביי. ביי תגיד. ביי.